זה של רואה. לא, זה לא, זה הברז, זה לא הסיפון. גם הסיפון הוא אמר, שזה משהו מיוחד. גם בשטיח, זהירות זה מיד אמר, שזה מיוחד, אני יודעת. בגלל זה אבי פילוסוף אמר שהוא לא מכיר את זה בכלל. לא, עכשיו תשב שם. את לא, אתה ישבת. יאללה, כנסי אמא. אני ישבתי שנה שם, לא, אני ישבתי לפני שנתיים שם. לא משנה, יש מספיק מקום לעבור, אפילו את זה. הנה, תשב פה. אני יושבת פה. בסוף כמובן יושבת פה. אני יושב באמצע. למה את לא נכנסת? אתה תשב באמצע, אני יושב פה ליד אבא. אבא, אתה יושב פה? כן. וסבתא סטלה יושבת פה. איפה? כי תמיד נוח לך פה. ואיפה רבית יושבת? איפה אמא קוקר יושבת יושב? פה. קוקר? פה רבית, טוב, אני ומיר יושב כאן. פה מרים, פה קנינו. סטלה, חדשו, פה מפים. סוסמה, באמת פה מפים. גברי, פה יגב ופה רונן. יאללה, תפתחי את היין רעות. הלו. הוא כועס למה לא נותנים לו לשבת, הוא רוצה לשבת על הכיסא. לא קרה כלום. כמה למצוא בה? תראי אותו עד למעלה. תתני לסבא, סבא גם. תבדק את הכיסא. מי יושב? מיר, את תשבי פה? לא. מירי יושבת פה. מה את אומרת? לא, לא, פה יושב מי שצריך להביא את האוכל. אבל את יושבת פה, ואני רוצה לשבת. סבתא תשב שם, וסוסמה תשב ליד סבתא. נו, בסדר? די, קוקר, מה יש לו? רגע, אני רוצה אבל שסבתא יושב פה. מי יושב פה? אני יושב ליד אבא ביד. יש מעבר, לא צריכה לקום. איפה ארבעת המינים? הנה פה. עוד צפוף. רגע, איפה המקש של סבתא? איזה נעים בסולם. לא הבאתי פה, בסדר. מבול. שטוב את האווירה. מבול סבתא. קח, אתה רוצה לפתוח את זה? אתה רוצה מספריים? רעות, תביא מספריים בבקשה. מספריים קטנות. ממש נחמד. כל שנה שוכחים, מחדש מתרגשים. כן, בסוכה זה תמיד כיף, בטח. מה זה צפתים? הביאו את זה מצפת? ירם מדוע, קובלים. תשים צפתים. עוד מאכל לבלי. בהשגחת הבב"ץ, סימה, הבד"ץ ירושלים. תחבי את זה, אני מבקשת. הערכות טוב? ויבנו תוך הקפדה על כל כלל. שיהיה כן, לא? אוקיי. שלום. רד למטה. כל הכבוד, אוקיי. מה קרה בזה? הסתכלתי עם שקיפות לכולם. יש מלא כיפות. מבול. תזיקי את זה? בהה. ביי. טוב, יופי. זה לטיפולך. נחזר את הלב. זה פסמים הבא? זה פסמים? זה דומה. זה כן. מה זה הרבה? זה זה הדס, הדס. זה הדס, זה הדס. זה, בדיוק. היום להדס יש יום הולדת. הדס. היום? בגלל זה נולד ערב זה קראו לה הדס. אבל לא אמרתם שהיה לה יום הולדת בכיפור? מה? יש שני תאריכים, אחד לא עברי ואחד עברי. לפי אם הלוח אפשר הלוח. לחגוג פעמיים, למה לא? כן, לאייל גם כן אותו דבר. אוקיי. אני אוהב שהאתרוג בתוך החלק הזה. זה צריך להיות לערבה יחד. יש ריח או שאין לה ריח? זה עבוד. איזה מזל זה אין להם בו כלום. שזה לא טוב, סגרת עכשיו אנחנו לא צריכים את כל השרשרות. יופי. נקשר את זה שים פה. נקשר את זה עם גומייה. זה אתרוג מהשנה? שזה לא משנה. את יודעת איפה יש גומיות רעות? גברי, לערבה אין ריח? זה פרי? זה טוב. לא בשלב הזה. חשבתי אתה מתפלל. לערבה יש ריח או אין לה ריח? זה מחזיקים ככה. לכיוון הזה. באמת? כן, במקום שקוראים את ההלל. ואיפה זה? ואיפה האתרוג? את לא יודעת שני דקות. יד שלי הגיע. הגיע אחרי אל האתרוג. שלא יקבל צליטה. שים לב, זה חשוב מאוד. תשאר טוב. כן, יש ריח מאוד טוב. של מה זה? בגלל זה אני שואלת אותך למה יש ריח. להדס? הדס, כן, הדס אנחנו ברדיו, אנחנו עליו בורא מיני פסמים במוצאי שבת. בהבדלה.
תן לי זה להגיד. מוצאי שבת, תמיד אבא היה חוזר עם... נו, גם אני הבאתי לך במוצאי יום כיפור. נכון. זה היה היחיד. ביום שרבית לא. נולדה, גם אבא בטריפולי, תמיד. זה שליל יום ביום- טוב של סוכות. ביום שרבית ספרד. נולדה, אבא שלי אוקיי. שתל צמח של הדס בחצר. עד היום הוא ישנו. למה לא? כן, משקים אותו, אבל עכשיו פעם בשבוע אנחנו משקים. אנחנו קודם... למה אנחנו עומדים סבא? יאללה, עומדים. רבית. אבל אמא עוד לא פה. לא, זה בסדר, אני רק אומר שאנחנו קודם נברך על הגב, כן? אחרי זה נעשה קידוש. מה שצריך. נוח הכיסאות. כן. אתה צריך את זה? לולב בצד ימין, ביד ימין, והתרום ביד שמאל. יפה הצבע כחול. יאללה, חג שמח. חג שמח. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על נטילת לולב. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. עכשיו זה כל אחד צריך לעשות, לא? כן, בטח. זה כזה ביד, רגע, ביד ימין. כן, יפה. עכשיו ביד שמאל את זה. לא להחזיק אותם ביחד. הברכה השנייה מחזיקים אותם ביחד. אוקיי, אז בברכה הראשונה מי על יודע? נטילת לולב. ברוך אתה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו אשר קידשנו במצוותיו וציוונו. במצוותיו על וציוונו. וציוונו על נטילת לולב. אמן. עכשיו אתה מצמיד אותם ומברך ברכת שהחיינו. ברוך אתה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. עד 120 שנה. עכשיו מי עוד? נשים ספורט. למה לא? מה זה, מה, אנשים הם לא... באמריקה נשים... נשים הם, גם בישראל, אנשים הם חלק בלתי... לא, אבל בבית כנסת נשים לא מאוד. אז בוא נצלם אותך, תן לי את המצלמה. תעשה אתה, יעשה גבי. עונן ביד ימין. אז אמרנו ש... על נטילת לולב. רגע, לא להצמיד. לא להצמיד. לא להצמין. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על נטילת לולב. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. שתזכו לשנים רבות. חג שמח. חג שמח. חג שמח. אז אנחנו נעשה קידושים ככה. יאללה. כן? אפשר. עכשיו זה קידוש רגיל? קידוש של של חג. חג. יש כאילו... אחר, בגלל שהיום לא יום שבת, מתכוון. שישי. קידוש ליל יום טוב של סוכות ספרדי. אנחנו ספרדים. יחיאל היה אומר שפרדי. אתה רוצה לבן? לא, אתה. בסוכות ישבו 7 ימים, כל האזרח בישראל יושב בסוכות, למען ידעו דורותיכם, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל, והוציאו אותם מארץ מצרים, אני אדוני אלוהיכם. אלה מועדי אדוני מקראי קודש, אשר תקראו אותם במועדם, ודבר משה את מועדי אדוני בני ישראל, סברי מרנן. לחיים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העם ורבנו מכל לשון וקידשנו במצוותיו. ותיתן לנו אדוני אלוהינו באהבה מועדים לשמחה, חגים וזמנים לששון. את יום חג הסוכות הזה ואת יום טוב מקרא קודש הזה, זמן שמחתנו באהבה מקרא קודש, זכר יציאת מצרים. אמן. כי בנו בחרת, אותנו קידשנו מכל העמים מועדי קודשך בשמחה ובששון נחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדש ישראל והזמניהם. אמן. ברוך אתה אדוני מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לשבת בסוכה. אמן. ברוך אתה אדוני מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. הרבה ברכות יש. לא תתבלבץ, אני קורא את כולם. שתי מותק, שתי. סבתא. אבל סבתא, שתי סבתות. תגיד סבתות, בבקשה. חג שמח. חג שמח. חג שמח. אומרים שחייבים לשמוח בחג. ושמחת, איפה זה כתוב? ושמחת בחגיך, בדיוק. רעות. אתה שתית? כן. שתי, כן, כן, כן. כל אמא לא השנים. שתתה. יש איזה רב שמדבר כל יום שישי או ערב חג. בין 7 ל-8 בבוקר. ב-103 FM. כן, זה שעה. רציתי משהו. הוא אומר, הרב יצחק הלוי לינצר, לינדר. כן, הוא תמיד, יש לו איזה פתיחה ואחרי זה שאלות. איזה פשוט. בן. רגע, תמלאי את... יש עוד מעט. הנה, תמלאי כבר, תשים. טוב, אנחנו כבר, נשתה אז את נשתה הידיים. אחרי זה. את יכולה שאני יכול לבוא. לא, את לא צריכה לקום. לא צריך לקום, יש אנחנו... לא מפריע לי. אנחנו לא, נבוא את לא צריכה, יש מקום. עוברים בקלות.
יש ממש הרבה אבל מקום. עברנו הכיסאות במקומות- האלה קטנים זה עברנו טוב. במקומות יותר צרים גם. שוכבים על המטוס, יש מקומות צרים, צריך שם לדחוף נכון. כמו לצחוק. לך לטול ידיים.